זמן לפעול יחדיו במרחב המוגן. את הידיים אל על נמתח ונשום עמוק ממש כך. מוכנים? שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה. בואו נדמיין את המקום הכי בטוח, החדר שלי או שדה יפה פתוח. נזכור שמותר להרגיש כאן הכל, לכולם אתן חיבוק גדול. אפשר כאן לצחוק ואפשר גם לדבר עם השכן ואפילו עם חבר, לבכות, לנוח וגם לחלום, ואם תרצו לקפוץ גם במקום. מוכנים? קפיצה, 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 קפיצה. עכשיו בדיוק הגיע הזמן לפעול יחדיו במרחב האורגן. עכשיו